ניחשתי פה מספרים של לוטו, וזה עשה מגל מאוד מאוד חזק. כן. אנשים התחילו לבוא ואיימו עליי שאני אראה להם מספרים. הלכתי לקחת את השלב נוסף קדימה, הבאתי את זה. אתם מכירים את זה, חבר'ה? מה זה? זה כרטיסי גירות כאלה, לא? כרטיסי גירות, מזלות, כן. כל המזלות. לא מכיר, אבל כן, בסדר. אז קודם כל נעשה את זה מהר. אנחנו, בוא, תעזור לי, כך. מה אתה רוצה? תפריד, תתחיל להפריד. תגיד לי מה, אני עובד אצלך, אתה... כן, כן, כן. אני מפריד את הכרטיסים עכשיו. זה הכרטיסים? אתה עשה לנו גל חזק, גל הפרד. אבל כולם זה אותו מזל, כתוב על זה מזל גדול. ואני קשת. תן לי בתולה. אני אקח קשת. נושי, מה אתה עשה איתה? גם יתנו לך לתת מה לעשות את זה. ארון, בבקשה, נשארו לך פה דגים, גדי, מה שאתה רוצה. אני באמת מעדיף בתולה, תבין. קח בתולה. טוב, הכרטיסים האלה, אספר לכם את החוקים של הכרטיסים. דבר. מגרדים את הכרטיסים. זה כרטיסים האלה של חישגת, כן. מגרדים לגמרי. כן. ואתה אמור לקבל, כן. אם אתה מקבל שלושה מזלות זהים או יותר, אתה מקבל בסכום, אתה זוכה בסכום שיש שם. אוקיי. חשוב לציין שהמזלות האלה הם, הם חדשים לגמרי. חדשים, יכול, חדשים. אנחנו פירטנו אותם עכשיו, קדימה. קחו מטבע. מה, נו שיש לך כמה מטבעות? אני עושה משקה של 20. קשת זה אני, סרטן גידי בחר. רגע, אז מה עכשיו צריך להופיע לי ה... אם יש במקרה שלושה מזלות שהם אותו הדבר או יותר, תגידו לי, זכיתם בפרס. זכיתי, אני טס ליוקנעם. נו, שיש לך משהו? יש שלוש מאזניים. באמת? כן. רגע, שלוש מאזניים? שלוש מאזניים. נו, שזכה. נו, שזכה? מה אני אקבל? זה קשה. סוף סוף אני אקבל מה זה... שלוש מאזניים, זכית בחמישה שקלים, אתה רואה? רגע, אני עדיין מגרד. רגע, מה יש לי פה? לא נראה לי, יש לי דגים. אופה, יש לי, יש לי, יש לי. יש לך? יש לי שניים אותו דבר. ארון ארון, בבתולה? כן. כמה, מה יש לך? שלוש גדי. שלוש גדי, אז זכית. אז יש לנו, קודם כל זה כבר מעניין. תלה, שוש, עקרב, דגים. אז אתה לא זכית, קודם כל זה מה לא זכיתי כבר? זה כבר מעניין ששניים פה זכו. עכשיו, מה עוד? אם הייתי זוכה זה 25,000 פרס שקל. נכון? זה הפוטנציאל? כן, בגלל זה לא זכיתי כנראה. עכשיו, מה הקטע המדהים פה? היה בן אדם שיכול לדעת מה מסתתר מאחורי ה... אתה רוצה להגיד שאתה יכול לדעת? לא שאני יכול לדעת, אני יכול להגיד לך שאני יודע. נו. אני רוצה לתאר בדיוק מה אני עושה עכשיו, את מופע הסטריפטיז הקטן שאני עושה. יואי, המעלה. עברנו... הוא פותח חולצה. אני רואה מה אתה צריך. נו, שישה רגע. תראה מה יש פה. נו, שהסמכת. תסתכל טוב. את כל המזלות, זכייה... לא, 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 זה לא כל המזלות, תסתכלו טוב, אני אדבר חזק. זכייה חמישה שקלים. יש פה את הזכייה של חמישה שקלים. נושי, נכון? מה יצא לך בהשחקת? תתאר מה רשום על הגירות שלך. אני רואה פתמות, מה? תתאר את המזלות, תתאר את המזלות. הקרב מצד ימין, מאזניים, מאזניים. כן. נכון, כמו נכון. הקרב, מאזניים, מאזניים, ולמטה חמישה שקלים. רגע, רגע, הקרב, מאזניים ו... תאומים. התאומים. בדיוק החוצה שלך. זאת אומרת, הקרב מאזניים מאזניים, הקרב מאזניים תאומים. זה הכרטיס הזוכה שלך, זה הכרטיס הזוכה שלך. נכון. עכשיו, אתה בחרת בתולה. בתולה. מה יצא לך בתולה? גדי. כן. אני רואה לחולצה גדי. תלה. גדי. בתולה. בתולה גדי דלי. גדי. הנה, זה החולצה שלך. זה אותו דבר. והזכייה של 5 שקלים. ידעתי את זה מראש, עכשיו מה... החולצה שלך מודפסת מראש עם הזכיות שלהם. מראש, עם הזכיות שלהם, עכשיו מה הקטע היותר מוזר? מה הקטע היותר מוזר? אני מזהה גם הפסדים. מה? תראה על הגב, יש לך... דגים, הקרב, תלה, הקרב, שור, תלה. כל זה מופיע לי גם על הכרטיס גירות שלי. על הכרטיס הפסד שלך. כן, וכל זה על החולצה שלך, שלא יכולת להדפיס אותה עכשיו. נכון. ואם הייתי בוחר כרטיס אחר... אז זהו, כל אחד בחר בשורות, אתה בחר את המזל שלך, כל אחד בחר את המזל שלו. כן. וזה מדהים, ויש לך גם, תיכנסו לאתר ותוכלו לראות את התמונות ואת הוידאו, שזה באמת באמת... מה זכייה בזה? שאומרי את המכנסה אליי. חמישה שקלים. עכשיו אני מפחד שאנשים יתפסו אותי ויצאו שאני אתחיל לגרד להם כשקלים. טוב, תקשיבו טוב, אנחנו צילמנו את הקטע הזה, נכון? צילמנו את זה? זה יהיה באתר שלנו. חבל על הזמן. didi.fm, אתם תוכלו לראות את זה לייב, אין פה שום שקרים, כל אחד בגרד, והחולצה שלו היא בצורה כזו, הנה הכרטיס הזה פה, ממש מונח. סושר. כן. מה, אתה רוצה לראות קסם עכשיו? נו. פרסומות. יאללה. תראה איזה דבר זה.